שלום לכם, מכלכליסט טבעי. הייצוא הישראלי הולך ונחלש. רק באפריל האחרון נחלש הייצוא ב-20% ביחס לאפריל -20 -20 2015, ורמת הייצוא הייתה הנמוכה ביותר מאז 2009. על הנושא הזה נשוחח עם אלדד תמיר, מנכ"ל ובעלים של בית ההשקעות תמיר פישמן. שלום אלדד. שלום עוזי. בואו נתחיל ככה בשביל לסבר את האוזן, עד כמה משמעותי, משמעותית הירידה הזאת בייצוא, עד כמה זה משפיע על המשק. זה אחד הדברים המרכזיים בפגיעה בכלכלה הישראלית. אנחנו מתעסקים בהרבה זוטות, ביניהם ענבל אור ופרשות כאלה, וחושבים פה באולפן ממוזג. אף אחד לא מתייחס לאחת הבעיות הגדולות של הכלכלה הישראלית. 2015, ירידה של 9% בייצוא. מתחילת השנה, ירידה של 11% בייצוא. 10% בהייטק. ועכשיו הגיע אפריל עם ירידה של 20 אחוז, החודש הגרוע ביותר מאז 2007 במדינת ישראל. כלומר, יש בעיה ענקית למדינת ישראל שחי על הייצור. גם ככה רמת החיים, ה-GDP פר קפיטה במדינת ישראל לא צומח כבר הרבה שנים, והייצור הוא הקטר של הכלכלה הישראלית, והוא גוסס לנגד עינינו. הסיבה העיקרית היא חוזקו של השקט? יש הרבה דברים שהממשלה צריכה לעשות, לעודד לא הייטק, נשים את זה רגע בצד, אם יהיה זמן, לדבר על זה. אבל המטבע הישראלי הוא המטבע החזק ביותר בארבע שנים האחרונות. לא ייתכן שמדינה שחיה על יצוא, מול מדינות אחרות שלא חיות על יצוא, שמגינות על המטבע שלהם, דואגות שיהיה חלש, אנחנו כמעט ולא עושים כלום. לא הממשלה, לא האוצר, וגם לא בנק ישראל. פשוט יושבים ומסתכלים על הקטסטרופה, ונהנים או לא נהנים, שאלה אחרת, אבל אין מדיניות ברורה של איך מגינים על המטבע הישראלי. כך דרגי תגומה בארצות הברית בזמן המשבר שידעו לעשות את זה. צריך להגיע לתוצאות, אחרת אין טעם לדיבורים, ואפשר להגיע לתוצאות, צריך להיות הרבה יותר אגרסיבי, צריך לסמן מטרות, צריך מחויבות הרבה יותר גדולה בשביל לעשות את זה, ויש המון דרכים, אני לא בטוח שזה הזמן להיכנס אליהם, שאפשר לעשות את זה. מספיק הצהרות חזקות, דרך אגב אפשר להוריד אותה ריבית, אפשר לעשות הרחבה כמותית, ואפשר לייצר קומיטמנט סביב שער, לא לבוא ביום שישי לקנות קצת וללכת הביתה. מעבר לצדדים של בנק ישראל, משהו שהממשלה יכולה לעשות? Yeah, הממש ולא מסיבות שאוהבים הייטק, מסיבות שזה המנוע הכלכלי הישראלי, לצאת, ואני יודע שעובדים על כמה תוכניות, לצאת ולעודד בהמון המון צורות את השקעות בהייטק הישראלי. ה-GDP פר קפיטל שלנו ירד, זה משפיע על כולנו, על השירותים, על הסל, על ההכנסות, על מס הכנסה, על הגבייה, על מיליון ואחד דברים. כלומר, אי אפשר, הממשלה לא יכולה לשבת ולראות תופעה כל כך חמורה קורית מול העיניים, ולא לעשות שום דבר. לסיום, יש לנו אה, היום צפוי להתפרסם מדד אפריל. אה, מה הערכות בשוק לגבי מה שהוא יהיה, yeah. ומה זה אומר לגבי הכלכלה שלנו? כפי שדיברנו על הכלכלה הגרועה שלנו, אנחנו נמצאים כבר בתקופה ארוכה שלא עומדים ביעדי האינפלציה, אה, לא, ש... לא... לא עומדים ביעדי הצמיחה, וגם mm -hmm. כאן אנחנו, החודש הזה נראה, אפריל בדרך כלל הוא חודש עם מדד אה, חיובי. היה 0.6 בשנה שעברה, הצפי של הממוצע של החזאים, או 0.5, יכול להיות קצת יותר, קצת פחות, בעיקר בגלל גורמים חיצוניים, לא בגלל הסיבות האמיתיות שבה זה המדד, אבל אם ניקח מתחילת השנה, אנחנו במינוס אחוז, אם ניקח 12 חודשים אחורה, אנחנו במינוס 0.7, רחוק רחוק מהיעדים של בנק ישראל ושל ממשלת ישראל על אינפלציה. בקיצור, המצב של המדיניות הממשלתית מול הצמיחה, מול האינפלציה, הוא גרוע, ציון גרוע. טוב, תודה רבה לך אלדד תמיר. נקווה רבה, שמי זה. שצריך יעשה משהו לעידוד הייצוא הישראלי. נקווה. תודה לכם שהייתם איתנו להתראות מכלכליסט TV.